לפני 18 אביבים הפכתי אתכם למשפחה מאושרת. והיום, ביום הולדתי, אני מקבלת במתנה את ההזדמנות האדירה להיות נוכחת בטקס החופה שלכם. חידוש נדרים, אמרנו חידוש נדרים. לא הבנתי, זו אמורה להיות ברכה? נו תורך. ומאותו הרגע ידעתי, מצאתי לי בית בעינייך, ראיתי את מה שחסר לי תמיד, אהבה ושקט. תוסיף רגש. תוסיף רגש. ורגש. לא, תוסיף רגש, לאיך שאתה קורא את זה. אהבה ושקט, כן. אהבה ושקט ורגש. וגם תכתוב, אהבתי היחידה, שאני כוסית על, תרים לי קצת, נו, זה מעצים יותר. תגידו, מה אתם עושים? אני ביקשתי אייפון. באמת. לא עדיף לקנות לאייפון? זה הרבה יותר זול. זול? זה מה שחשוב לך עכשיו? אתה מבין למה צריך להוציא כל כך הרבה כסף על פרחים צהובים? חמניות, זה הזר הראשון שהבאת לי. אתה לא מבין שכל הטקס הזה זה כל כולו אנחנו? אנחנו, אלק. את פשוט רוצה להראות לחברות שלך שלא תזדקני לבד. טוב, הבנתי. אתה רוצה לבטל את הכל? לא, אני עדיין פשוט לא בשל לכל זה. מה לא בשל? אתה גויאבה? עוד פעם גויאבה? אמרתי לך שאני אלרגי לגויאבה, למה את מזכירה את זה? די כבר, לא יכול יותר. לא יכול יותר, סבבה, הדלת פתוחה. לא מאמין שאני אעשה את הטעות הזאת עוד פעם. נוצ'קה, תגידי לאבא שלך שאם הוא הולך מפה, אין לו לאן לחזור. כן? אז תגידי לאמא שלך שאת כבר בת 18 ואני לא צריך לשלם לה מזונות. תגידי לאבא שלך שבישראל משלמים מזונות עד גיל 21. אז תגידי לאמא שלך שלא ידעתי את זה. אני ממש לא חוזרת לתגידי לאמא שלך ותגידי לאבא שלך. למה אתם פשוט לא יכולים להתגרש כמו זוג נורמלי? עד שסוף סוף ה-29 לפברואר? כבר 4 שנים לא חגגתי יום הולדת, אז עכשיו אתם תוקעים אותי גם עם החתונה שלכם? והנה אני מודיעה לכם שאני ממש לא עומדת להיות בחופה שלכם. לפני 18 אביבים הפכתי אתכם למשפחה מאושרת. והיום, ביום הולדתי, אני מקבלת במתנה את ההזדמנות האדירה להיות נוכחת בטקס החופה שלכם. אמא ואבא, שתי נפשות תאומות שנפגשו להם אי שם במקיף י"א. די, מספיק. הם התאהבו בשיעור מדעים כשהבריזו יחד ליד הברזייה, ומאז הם בלתי נפרדים. הם משלימים זה את זה גם כשהם רחוקים. אהבה. רבים כבר המשילו אותה לאש, ללהבה. אאחל לכולנו שתשמרו על הלהבה הזאת, בכל דרך שתבחרו. תודה לכם על השיעור החשוב בחיי. תודה לכם, אמא ואבא. תודה לכם על כל מה שאתם עבורי ועבור כולנו. תודה לכל מי שהגיע. הלוואי שתמיד ניפגש רק בשמחות. אמן.